ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב, על גדולי ישראל בכל דור ודור. רבי יהודה בן עטר נפטר ביוטט בסיוון. חכם יהודה בן עטר נולד בשנת תו תת וו בעיר פס שבמרוקו. בצעירותו התמסר ללימוד התורה, התעלה ולמד מהרבנים חכם וידל הצרפתי וחכם מנחם סררו. לצורכי פרנסתו למד צורפות, ושמו יצא לתהילה כצורף מומחה עושה מלאכתו בנאמנות. בשנת תו מם דלת נוכח לדעת כי תלמידיו, הגם שמלאו קרסם בשס ובפוסקים, אינם יודעים לדרוש בקהל, ולכן החל מלמדם את תורת הנאום. חכם יהודה בן עטר היה אוסף אותם בכל שבת בשעת המנחה, והיה דורש בפרשת השבוע, ואחריו לפי התור היה דורש תלמיד אחר. דרשותיו אלה קובצו בספר מנחת יהודה. בשנת תו נון ח' מונה לדיין יחד עם חכם וידל הצרפתי וחכם מנחם סררו. בשנת תו סמך א' נאלץ לנדוד לעיר מקנס, יחד עם רבים מיהודי העיר פס, לאחר שהמלך ישמעיל במרוקו הטיל מס כבד על יהודי העיר. גם במקנס ישב בדין, יחד עם רבותיו ועם חכמי העיר. משנת תו עין ג' כיהן כדיין יחיד בעיר מקנס. חכם יהודה בן עטר נלקח לבית עולמו בשנת תו צדי ג' בגיל 77 ונקבר בעיר פס. עם פטירתו הפך מקום קבורתו למקום שיח ותפילה לציבור בעת צרה. מיצירותיו הרבות, מנחת יהודה, דרשות על התורה, שיר מכתם, דיני שחיטה וטרפות, דיני גט וחליצה, ספר שאלות ותשובות, וכן ביאור על מדרש רבה. רבי יהודה בן עטר, יוטט בסיוון. ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב.